שלום קהל קדוש, יום הזיכרון, תשפ"ו. נזכור את כל חיילינו, כל ההרוגים. בענייני חבלה, נזכור לטובה, שיזכה אותם בעזרת השם, נקום לתחיית המתים בקרוב ממש. אנחנו היום נלמד בעזרת השם את פרק ט'. מלכים א' פרק ט'. ויהי ככלות שלמה לבנות את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל חשק שלמה, אשר חפץ לעשות. פסוק כאילו מנותק, כל מה שבא הלב שלמה לעשות, אומר הרד"ק על פי דברי הימים, לעשות, עשה בבית השם ובביתו והצליח. זה כך מתחיל הפרק, ויש כאן פרשה פתוחה, סוג ב'. וירא אדוני אל שלמה שנית, כאשר נראה אליו בגבעון, ויאמר אדוני אליו, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך, אשר התחננת לפניי, הקדשתי את הבית הזה אשר בנית לשום שמי שם עד עולם. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. כן, זה כמו שהוא נראה בגבעון, בפעם הראשונה, לפני שהתחיל את המלוכה, את כל הדברים, והזכיח לו שהוא יהיה חכם מכולם, מה שהוא ביקש. רק שיוכל לשפוט, ונתן לו הקדוש ברוך הוא גם עושר, גם כבוד, גם חוכמה. אומר לו השם עכשיו בפעם הזאת שהוא נראה לפניו. הרעות הייתה בצורה של שינה, זה לא היה פה נביא שאמרנו את הדברים, אבל היה לו כמו חלום של נבואה. הוא אומר לו, אני שמעתי את כל התפילות שביקשת בהקמת המקדש, תחינות עבור עם ישראל, ואני מקדיש את המקום הזה לשום שם שמי, שם עד עולם. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. זאת אומרת, אומר רש"י, על פי התרגום, ותהא שכינתה שריה אם רעותי להתאבדה. השכינה שלי תהיה שרויה שם, אם הרצון שלי יתקיים. יהיה עיניי שם עם ליבי. עם ליבי וחפצי שם, כן, הכל יהיה בתוך המקום הזה המקודש. אומר המדרש בברכות ס"ב עמוד ב', כל הרוקק בהר הבית בזמן הזה כאילו רוקק בבת עינו. כלומר, והיה עיניי וליבי שם כל הימים. כן, אפילו רקיקה, גם בזה בעיה. והיו עיניי וליבי שם כל הימים. הוא מביא עוד מדרש, רבי חייא ורבי שמעון ברבי היו יושבים פתח אחד מהם ואמר, והתפלל צריך שייתן עיניו למטה, שנאמר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. ואחר אמר, עיניו למעלה, כלומר ניסה לבבנו אל כפיים. תוך כך בא רבי ישמעאל ברבי יוסי אצלם, אמר להם, במה עסקתם? אמרו לו בתפילה. אמר להם, כך אמר אבא, מתפלל צריך שייתן עיניו למטה וליבו למעלה, כדי שיתקיימו שני מקראות הללו. אין, היה עיניי וליבי שם כל הימים, העיניים למטה והלב למעלה. כך צריך להתפלל, כפי שכבר מסכת יבמות אומרת. בכל אופן, זה פסוק מפתח מאוד משמעותי. עיניי וליבי שם כל הימים, גם אם יש חורבן בית המקדש. צריך לזכור, אנחנו עולים להר הבית, יש עניין גדול של קדושה, להבין ששמו של השם נמצא במקום הזה. עד כאן זה התייחסות לתפילותיו ובקשותיו של שלמה. כעת מגיע
ההתראה שוב לשלמה, וגם לא לשלמה, לגבי כל מי שבא אחר כך. ואתה, אם תלך לפניי כאשר הלך דוד אביך בתום לבב וביושר, לעשות ככל אשר ציוויתיך, חוקיי ומשפטיי תשמור, והקים אותי, תשמע ממלכתך על ישראל לעולם. אשר דיברתי על דוד אביך לאמור, לא יקראת לך איש מעל כיסא ישראל. כן, זה אם אתה שומע, כמו שדוד הלך, תום לבב ויושר, גם אתה תמשיך ככה. יש כיסא ממלכה שלכם לעולם. לא יקראת לך איש מעל כיסא ישראל. כל הזמן תהיו מלכים בבית דוד. ועכשיו מגיע דבר לא טוב, פסוק ו', אם שוב תשובו אתם ובניכם מאחריי, ולא תשמרו מצוותיי וחוקותיי אשר נתתי לפניכם, והלכתם ועבדתם אלוהים אחרים, שחוויתם להם, והכרתי את ישראל מעל פני האדמה שנתתי להם. בית הבית אשר הקדשתי לשמי אשלח מעל פניי, והיה ישראל למשל ולשינה בכל העמים. הבית הזה יהיה עליון, כל עובר עליו ישום ושרק. ואמרו על מה עשה אדוני ככה לארץ הזאת ולבית הזה, ואמרו על אשר עזבו את אדוני אלוהיהם, אשר הוציא את אבותם מארץ מצרים, ויחזיקו באלוהים אחרים, וישתחו להם ויעבדום. וכן הביא אדוני עליהם את כל הרעה הזאת. כן, אז זה התנאי השני הלא טוב, אם ישראל לא ילכו שם. אם אתם חוזרים, לא שומרים את המצוות שנתתי לכם, הולכים עובדים אלוהים אחרים, משתחווים להם, אז גם ישראל יקראת מעל פני האדמה, מעל ארץ ישראל, וגם את הבית שהקדשתי, אשלח מעל פניי. אשלח מעל פניי פירושו של דבר יחרב. והיה ישראל למשל וישינה בכל העמים, כן? יספרו את הרעות שבאות עליו ויצחקו עליו. שלום עליכם, טובה וברכה. והבית הזה יהיה עליון, כל עובר עליו זה עליון מלשון עליון של חרפה. כן, הוא יהיה עליון כל זמן שלא חטאתם, כך אומר רש"י, ומשתכתבו כל עובר עליו ישום וישרוק. כך בדברי הימים גם כן, דברי הימים ב' פרק ז', הבית הזה אשר היה עליון כל עובר עליו, הבית הזה אשר היה עליון ונורא אף לעובדי כוכבים, עכשיו בחורבנו כל העובר עליו אף נוחי ישום וישרוק, ויאמר כי חטאו של ישראל גורם. כן, אז צריך לזכור, גם שאנחנו היום בארץ ישראל, ברוך השם, צריך לדעת שעדיין הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו לבנות ביתו, מה שאנחנו עדיין לא רואים, מקווה שנעבוד על עצמנו ונוכל להיות רואים לראות את בית המקדש בנוי. כל העמים האלה מה יגידו? על אשר עזבו את אדוני אלוהיהם, שהוציא את עבודם מארץ מצרים, מחזיקים באלוהים אחרים, משתחווים להם, עובדים אותם, כן, אחרי הביא השם אליהם את כל הרעה הזאת. זאת אומרת, כולם ידעו שהסיבה היא סיבה פשוטה שעם ישראל חוטא ולא משהו אחר, שבגללה המקום הזה חרב. פסוק י' ויהי מקצה 20 שנה אשר בנה שלמה את שני הבתים, את בית אדוני ואת בית המלך. חירם המלך צור נישא את שלמה בעצי ארזים ובעצי בראשים ובזהב לכל חפצו, אז ייתן המלך שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל. ויצא חירם מצור לראות את הערים אשר נתן לו שלמה, ולא יאשרו בעיניו, ויאמר מה הערים האלה אשר נתת לי אחי? ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה. 20 שנה של בניית הבית, גם הבית הפרטי, קודם כל בית השם ואחר כך הבית הפרטי של שלמה, 20 שנה של בנייה, כאשר חירם מלך צור מספק לו את הארזים, את הברושים, את הזהב, כל מה שביקש שלמה קיבל,
והמלך שלמה נתן לו 20 ערים בארץ הגליל. השאלה היא, האם מותר היה לשלמה לתת את ה-20 ערים האלה מארץ ישראל? הרי זה ארץ הקדושה, איך הוא עושה את הדברים האלה? בדברי הימים כתוב שנתן 20 עיר בארצו והושיב שם בני ישראל. כלומר, הוא לא נתן סתם 20 ערים בארץ ישראל, אלא כיוון שחירם נתן לו 20 ערים באזור של צור, אז גם כן הוא נתן לחירם 20 ערים בארץ הגליל, וזה הסוג לחזק הברית ביניהם, כך אומר הרד"ק. עכשיו, חירם לא מרוצה מהערים האלה, מכיוון שהערים האלה הם ארץ כבול, כלומר שהיו סגורים שהיו עוברים ושבים שם מגריעות הארץ. וברבתנו במסכת שבת אומרים שהמקום הזה לא היה עושה פירות. רב נחמן בר יצחק אומר, ארץ חומתון הייתה, פירוש ארץ חול. ולמה היא נקראת ארץ כבול? שמי שתקעה קרעה בגבה, כי היא קבלה. כלומר, שאדם של רגליו של אדם שהיה הולך בחול הזה, היו שוקעים, כאילו הם כבולות. לכן, היא אינה עושה פירות. כל אופן, חירם הולך לראות ערים, הם לא מצאו חן בעיניו, ואז הוא בא בטענות אל שלמה, מה זה שנתת לי אחי? כן, הביטוי אחי, שהיום מקובל, התחיל פה עם חירם מלך צור. ואז מבין שלמה שהוא לא מרוצה ממה שהוא קיבל. פסוק י"ד, וישלח חירם למלך 120 כיכר זהב. כן, זה כביכול לפצות אותו, נתנו 120 כיכר זהב. וכעת מגיע הנושא של איך שלמה גבה את המס מעם ישראל. אחד הדברים שאנחנו נראה בימי רחבעם, שהם באו בטענות שהמלך שלמה לקח מהם הרבה מיסים. כתוב שם, פסוק ט"ו, וזה דבר המעש אשר העלה המלך שלמה לבנות את בית אדוני ואת ביתו, בית המילו ואת חומת ירושלים ואת החצור ואת מגידו ואת גזר. זה לא רק הבתים, הבית שלו בבית המקדש, אלא גם המילו. אומר של דוד, כי דוד הניח סמוך לחומה מקום פנוי להתאסף בו אנשים. ובא שלמה ובנה את המקום הנמוך הזה, וגם את חומת ירושלים כולם מסביב, ועוד 3 ערים שהם מראי המלחמה של שלמה, חצור, מגידו וגזר. פסוק ט"ז, פרעה מלך מצרים עלה וילכוד את גזר וישרפה באש, ואת הכנעני היושב בעיר הרג, ויתנה שילוחים לביתו אשת שלמה, ויבן שלמה את גזר ואת בית חורון תחתון ואת בעלת ואת תדמור במדבר בארץ ואת כל ערי המסכנות אשר הוליד שלמה, ואת ערי הרכב ואת ערי הפרשים ואת חשק שלמה אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון ובכל ארץ בממשלתו. כן, אז יש לנו פה תיאור של פרעה מלך מצרים בא וכובש את גזר. כלומר, עד עכשיו כביכול היא לא הייתה תחת שליטתו של שלמה. לא רק שהוא כובש אותה, אלא נותן אותה לביתו, שילוחים לביתו. כן, יש כאן איזושהי טענה כלפי שלמה כביכול, איך אתה משאיר את העיר הזאת ונותן לפרעה. בכל אופן, בפועל, למה הוא בנה אותה? אומר מצודת דוד, הוא רוצה לומר, ואז שפרעה שרפה לה, זה בנה של שלמה. מכיוון
הוא שרף את גזר אחר שהוא כבש אותה, אז שלמה בנה אותה. וכאן יש עוד סדרה של ערים, בית חורון, בעלת, תדמור, במדבר, בערבה, במדבר בארץ. כל ערי המסכנות מלשון בית אוצרות. שהיו לשלמה, את ערי הרכב, את ערי הפרשים. ראינו כמויות של עצמות של פרשים ושל רכבים, של כלי רכב, כלומר מרכבות. וכל חשק שלמה, כל מה שהתחשק לו, כל מה שהוא רצה, את הכל הוא עשה בצורה המושלמת שהוא רצה. גם בירושלים, גם בלבנון, וגם בכל ארץ ממשלתו. קיצור, בנייה מאוד מסיבית. שוב, מי משלם את זה, מי עובד בזה? עם ישראל. עכשיו יש תיאורים של דברים שגם בימיו של שלמה, עם כל העוצמה שלו, עם כל הפתיחות שלו על ארץ ישראל כולה, בכל אופן, את זה הוא לא עושה. פסוק כ', כל העם הנותר מן האמורי, החיתי, הפריזי, החיבי והיבוסי, שלא מבני ישראל הם העם. כלומר, נותרים פה בארץ, לפי הכתוב פה משבעת העמים שהיו פה. אנחנו לא רואים את הכנעני, אנחנו רואים את האמורי, החיתי, הפריזי, החיבי והיבוסי. הגרגשי עזב את המקום לפני כן. לא מבני ישראל הם הנמצאים. מה עושה איתם? פסוק כ"א, ביניהם אשר נותרו אחריהם בארץ, אשר יכלו בני ישראל לאחרימם, ויעלם שלמה למס עובד עד היום הזה. אז במקום להחרים אותם, להחרים פירושו של דבר, להחריט אותם, כמו שנצטווה כבר יהושע לעשות, ולא עשה, כמו ששאול לא עשה, דוד לא עשה. גם שלמה לא עושה, אלא הוא לוקח אותם ומעביד אותם למס עובד עבור מה שצריך. עובד מבני ישראל, לא נתן שלמה עבד, כי הם אנשי המלחמה ועבדיו ושריו ושלישיו ושריו רכבו ופרשיו. כן, עם ישראל לא היו עבדים, לא היו עובדים עבודות קשות, הם היו החיילים, הם היו השרים, הם היו העבדים של שלמה, שלישים שלו, ואלה היו מעם ישראל, לעומת כל עם הארץ שנותר פה מהעמים האחרים, שאותם הוא שיעבד לעבודות קשות. פסוק כ"ג, אלה שרי הניצבים אשר על המלאכה לשלמה 55,000 עבודים בעם, העושים במלאכה. כן, אז יש כאן מספר 555, שהוא המספרים כאילו הם לא מקרים, הם משמעותיים, העניין של 5 ו5 ו5. הם היו ממונים 70,000 נושא סבל, כך אומר רש"י, 80,000 חוצב בהר, 3,300 עבודים בעם, שכתוב בפרק ה', לבד משרי הניצבים לשלמה 3,300. ובדברי הימים כתוב 3,600. אז איפה 300? אומר 300 שחסר שם, מנה אותם כאן, שהיו ממונים על כולם. ואז יש עוד פעם בת פרעה, שמוזכרת כבר כמה וכמה פעמים בספר הזה. כנראה שהיא הייתה מאוד משמעותית עבור שלמה, וגם לא עשתה לו חיים קלים. פסוק כ"ד, אך בת פרעה עלתה מעיר דוד את ביתה אשר בנה לה, אז בנה את המילו. כן, אז יש כאן עוד בניין שהייתה מתחילה בעיר דוד. עכשיו היא עולה מפה במקום אחר, בונה לה בית במקום אחר, כאן לא כתוב, כאן. ולמה הוא לא רצה? אומר, כתוב בדברי הימים, למה לא רצה שתהיה בביתו? כי אמר, לא תשב אישה לי בבית דוד, כי קודש המה, שבא אליהם ארון השם, כן, העיר דוד בא ארון השם, אין לה מה לחפש פה,
ולא כתוב פה איפה הוא בונה לה. יכול להיות שאותו מקום שנכבש על ידו ונבנה גזר, יכול להיות ששם בנה לה את הבית. בכל אופן זה לא מצוין בצורה ברורה. אחרי שהוא מגרש אותה מפה, מעיר דוד, אז הוא בונה את המילו, שאמרנו קודם, מתחת ממלא אותו, ואלה שלמה 3 פעמים בשנה, או לא תושלמים, על המזבח אשר בנה לאדוני, בהקטריתו, שלפני אדוני ושילם את הבאה ייתן. 3 פעמים בשנה, העלה, עולות ושלמים. מה זה 3 פעמים בשנה? אומר רד"ק, הנה עניין זה קצר פה. אבל בדברי הימים יותר מבואר. אמר אז העלה שלמה, הוא רוצה לומר, אז אחר שנבנה הבית, והעמידו על משפטו, להקריב את הקורבן מזבח הנחושת אשר לפני העולם, והתמידים דבר יום ביומו, לעלות כמו שציווה משה, שבתות ולחודשים ולמועדות 3 פעמים בשנה. כן, שבתות ולחודשים, קורבנות מוסף, ולמועדות 3 פעמים בשנה זה סוכות, פסח ושבועות. והבין מחלקות הכהנים על עבודתם והלוויים על משמרותם, להלל ולשרת אשר רואים במחלקותם, כמו שציוום דוד אביו בכל עניין הבית ובדברי האוצרות. והקטיר אותו, הכוונה הקטיר עליו, ושילם את הבית, הקטיר עליו, הכוונה היא הקטיר את הקטורת. זה במזבח הזהב שהיה בתוך ההיכל. ושילם את הבית, השלים עבודת הבית כמו שזכר בדבר הקורבנות והעמיד הכהנים הלוויים. ומה שזכר בדברי הימים בפרט, זכר אין לה בכלל. ועבר, שילם את הבית, ושם גם כן אמר בסוף הדברים, שילם את בית השם. עד כאן עבודת השם, עבודת המקדש, בשלמות. שלמה עושה את הדברים בצורה מצוינת. פסוק הבא. בעוני עשה מלך שלמה בעציון גבר, שארץ אלות על שפת ים סוף בארץ אדום, וישלח חירם בעוני את עבדיו, השוניות, עבדי הים, עם עבדי שלמה, ויבואו אופירה, ויקחו משם זהב 420 כיכר, ויביאו אל המלך שלמה. הפרק מסיים בדברים שכבר לא קשורים למקדש ולארץ ישראל, כעת הקשרים עם המדינות הרחוקות. בעציון גבר זה אילת של היום, על שפת ים סוף בארץ אדום. והוא שולח חירם מלך צור, שהאנשים שלו היו ידועים כאנשי ספנות ים, אז לוקח גם את העבודה וגם את הצורים האלה, והם הלכו עם עבדי שלמה, מגיעים לאופירה, שם היה מקום מחצב זהב, אומר מצודת דוד, והם מביאים 420 כיכר זהב, כמויות עצומות של זהב. פה כתוב 420, אומר הרד"ק, בימים כתוב 450, כיוון שה30 הוציאו בהוצאות הדרך, כך מסביר הרד"ק. בכל אופן, הממלכה מתוקנת, בית המקדש עובד שלמות בכל עבודת השם, בצורה של שקט מסביב, וכל מי שעוד נשאר בארץ מהעמים הפך להיות עבדים, ועם ישראל שולטים בכל. זהו שלמה המלך בגדלותו וביופיו, ונראה דברים נוספים בחגים הבאים. ברכה לכולם, יום עצמאות שמח.